שבוע טוב לכולם, פרשת ויחי תשפ"ו. יעקב אבינו מבין שפטירתו קרבה. הוא מאוסף את כל הבנים וביקש לגלות להם את הקץ. מה קורה? השכינה מסתלקת ממנו באותו רגע. ואז ברגע שהשכינה מסתלקת, יעקב אבינו עובר לתוכחה. הוא מתחיל עם הבכור, עם ראובן. אומר לו, ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עז. אומר לו יעקב אבינו, הוא חיכה עד לרגע הזה, כל החיים יעקב אבינו לא הוכיח אותו באותו זמן. אומר לו, אתה הבכור שלי, כוחי וראשית אוני אתה, שנשאתי אישה. אתם יודעים מתי יעקב אבינו נשא את אשתו? את האישה הראשונה בגיל 84. ומעולם לא ראיתי קרי. יעקב אבינו אומר לו, אתה הטיפה הראשונה שלי, בך טמון כל הכוח והעוצמה שלי, על כן אתה נקרא יתר שאת ויתר עז. מה זה יתר שאת? מלשון נשיאת כפיים, אומר רש"י. אתה היית ראוי להיות בעל הכהונה, הכהן הגדול, אתה, והיית גם ראוי להיות מלך. ממך יצאו מהמלכים, לא מיהודה כמו שראינו בהמשך. דוד המלך היה אמור לצאת ממך. כן, שאנחנו לומדים את זה מהמילה ויתר עז. מה זה עז? אנחנו אומרים בבוקר, בכל בוקר, את תפילת חנה. ושם אנחנו אומרים וייתן עוז למלכו וירם קרן משיחו. מה זה וייתן עוז למלכו? מכאן שעוז זה מלכות. כן? העוז זה, הוא רומז לו על המלכות שהיה. בקיצור, אתה היית אמור להיות הגדול מכולם, ואתה הפסדת את הכל. אומר לו יעקב אבינו, למה הפסדת את כל הדבר הזה? פחז כמים אל תותר, אומר לו. איך רש"י מסביר? כמו המים האלה שבמרוצתם, איך מים שהם זורמים במרוצתם, ככה אתה הגבת, בלי לחשוב על התוצאות. אומר הרב אלקבץ, נכון, אנחנו אומרים בפיוט של אחד עודי, סוף מעשה במחשבה תחילה. כן? מה זה סוף מעשה במחשבה תחילה? בפשט, המזמור מדבר על בריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא כבר בתחילת הדרך חשב על סופו. כן? לפני שהוא ברא את העולם, מסתכל באורייתא וברא עלמא, כבר ראה את הסוף. סוף מעשה במחשבה תחילה, כן? ישראל עלו במחשבה בתחילה. אבל הוא אומר לו, אתה לא חשבת הרבה על המעשים שלך. מה היה? כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלה. שהשכינה הייתה שרויה על מיטתי, אותה חיללת. ידוע שהשכינה שרויה על מיטתו של האדם שמקיים את מצוות עונה, כן? שיעקב אבינו מי כמוהו בקדושה שלו. זה דבר בלתי נתפס שהאדם בגיל 84 לא ראה קרי מימיו. כן, יעקב אבינו היה שמור בקדושה עילאית, כן? אבל אנחנו יודעים שהאדם מדקדק כמו שצריך במצוות עונה, הוא ורעייתו זוכים לדברים גדולים, כן? שהמצווה הזאת היא מצווה מאוד קדושה, ואם הזוג מקיים את המצווה הזאת בצורה נכונה, בצורה לפי ההלכה, אז השכינה שרויה ביניהם במיטתם. אז ככה, אז הוא אומר, כמו שלא עלינו, גם חולה, צריך לדעת שהאדם הולך לבקר חולה, גם החולה יש השכינה עמו, כתוב, השכינה מראשותיו. לכן שהולכים לבקר חולה לא יושבים, תמיד עומדים. למה? שכינה בחדר, שכינה מראשותיו, חייב לעמוד. ודרך אגב, אמרתי להם את זה גם בשיעור, הרבה לא יודעים את זה, שכמובן מצווה של ביקור חולים זה מצווה גדולה, שאנחנו אומרים אלו דברים שהקרן קיימת לעולם הבא, כן? אוכל מפירותם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. אחד מהם זה ביקור חולים, דבר גדול. שאומרים חז"ל, כל אחד שהולך לבקר חולה, לוקח 1/60 מהחולי שלו.
כמה זה חשוב הדבר הזה, שחולה מרגיש שמישהו בא ומטפל בו. אבל חז"ל אומרים, ההלכה היא שכשאדם הולך הוא חייב להתפלל על החולה בעוד שהוא שם, להתפלל להשם, השם תעזור לו שירפא מחוליו. למה? אומרים חז"ל, אם אדם עשה, אפילו ביקר וסעד אותו ועשה לו את כל מה שהוא צריך ולא יתפלל עליו כאילו לא ביקר אותו, כמה זה חשוב הדבר הזה, רבותיי. זה ככה כדרך אגב. אז מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים ששכינה שרויה על מיטתו של אדם. אז במקרה הזה אומר לו יעקב אבינו, אתה חיללת את יצואי. כן? למה? הוא קינא לאמו, ראובן. מה היה הסיפור שם? נפטרה רחל, אמנו עליה השלום, לקח יעקב את מיטתה, ושם באוהל של השפחה, של בלהה, והתכוון לבוא אליה. מה עושה ראובן? אומר, מה פתאום? לא מספיק אמא שלי התבזתה, שהייתה בחיים, רחל. כן, היה לה מספיק גם ככה את הביזיון הזה, ועיני לאה רכות. אני לא מוכן. לקח את המיטה והעביר אותה לאוהל של לאה, התערב בדבר הזה, כן? ואז מה כותבת עליו התורה, רבותיי? פסוק קשה ביותר כותבת עליו. וילך ראובן וישכב את בלהה פילגש אביו. ואומרים חז"ל, הדבר לא היה ולא נברא, חס ושלום, שראובן יעשה דבר כזה, כן? ראובן מהשבטים הקדושים, והתורה מונה אותו מיד אחרי המעשה הזה, כן? אלא מה? בלבל יצואי אביו, חיללת את השכינה פה, זלזלת בשכינה. מה אתה חושב? שאתה מתערב, אתה עושה דברים? אתה חושב אני אקח את המושכות לידיים ואני אטפל בדבר הזה? אומר לו יעקב, אם היית הולך באמונה ומבין שזה רצון השם, אפילו שאתה מקנא לאמך, אתה רוצה את הכבוד שלה, היום אתה היית מלך, היית כהן גדול, היית יורש 2 חלקים בארץ ישראל. ידוע שהבכור יורש פי 2, ידוע את ההלכה הזאת. אלא מה? שהבכורה עברה ליוסף. מי ירש 2 חלקים בארץ ישראל? יוסף, מנשה ואפרים. וראובן הפסיד את כל הדבר הזה. כמובן מבחינה טכנית הוא נשאר בכור, אבל כל המעלות של בכור הוא הפסיד אותם מהדבר הזה. בהמשך מוכיח יעקב את שמעון ולוי. מה הסיפור עם שמעון ולוי? שמעון ולוי אחים, כלי חמס בכורתיהם. אתם לקחתם את האומנות של עשיו, אומר רש"י. שימו לב מי שיקרא את הרש"י שם. לקחתם את האומנות של עשיו, שהיא ועל חרבך תחיה, וחמסתם אותה ממנו. אומר לכם רש"י, זה לא דרך התורה, רבותיי. זה מה שיעקב אבינו אומר להם. הדרך של התורה לא עובדת עם כוחי ועוצם ידי. לא פותרים ככה בעיות. אז מה הם עשו? מי שלא זוכר, אנחנו נזכיר לו מה היה שם. בעיר שהיה לנו את מקרה דינה. דין ותצא דינה, לוקח אותה שכם בן חמור שהיה מתושבי שכם כמובן, ואונס אותה ומבקש להתחתן איתה. נקשרה נפשו בנפשה, רוצה להתחתן. יעקב אבינו יודע על המקרה הזה ומחכה שבניו יחזרו מהשדה. הם חזרים ורוצים להינקה מהם, אבל הם לא אומרים להם את זה בפה מלא שזה מה שהם רוצים לעשות, אלא הם משתים בהם. אומרים להם שלא, אנחנו לא בשבילנו, זה ביזיון לנו להתחתן עם אנשים שיש להם עורלה. אתם חייבים למול את עצמכם, כולכם. וזה מה שהם עושים. הולכים ומלים את עצמם. ביום השלישי בהיותם כואבים, באו על העיר בטח, התנפלו עליהם, היו בני 13 סך הכל. שמעון ולוי מחסלים עיר שלמה. אנשים, נשים וטף, חיסלו את כולם שם. אומר להם יעקב אבינו, אתם לקחתם את האומנות של עשיו. זה לא האומנות שלנו, רבותיי. בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי. כי באפם הרגו איש, וברצונם העיקרו שור.
כן? בכעס שלכם אתם הרגתם עיר שלמה. אמר להם. מה כתוב שם באותה פרשה, פרשת וישלח? אחרתם אותי. אומר רש"י, כמו היין שהוא צלול. מה עושים? מנערים את החבית. הוא אומר, ועכשיו השמרים שלמטה עולים ועוכרים את הצלילות של היין. הוא אומר, להבאישני ביושב הארץ. עד עכשיו הגויים האלה היו בשקט, הם ישבו בשקט, למה? אמרו, בני יעקב פה הם לא רבים, הם ידעו, יש להם נבואה, שבני יעקב צריכים לרשת את ארץ ישראל. אבל הם אמרו, זה רק שהם התרבו, כרגע הם מתי מספר, כן? אז הוא אומר ככה, אחרתם אותי להבאישני ביושב הארץ, בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, ונאספו עליי ויקוני, ונשמדתי אני וביתי. זאת אומרת, הוא אומר להם, אתם סיכנתם פה את כולם. היו יכולים לשחוט את כולנו פה. אלא מה? בקשתי ובחרבי, יעקב אבינו מנע את כל המתקפה הזאת. הם קמו עליו, התעוררו עליו, והעמים פה היו חזקים מאוד. זה לא היו אנשים, איך אומרים, ילדים היו פה. ראינו כמה קשה היה ליהושע לכבוש את ארץ ישראל. היום שאלתי אותם בשיעור, כמה שנים לקח ליהושע לכבוש את ארץ ישראל? עם כל הכוח שהיה לו והקדושה והכל, 7 שנים לקח לכבוש את ארץ ישראל. ועוד 7 שנים לחלק אותה. זאת אומרת, זה היה פה עמים קשים ביותר ולא פשוטים בכלל. כן? אז אומר להם יעקב אבינו, בצלותי ובעותי, בזכות התפילות שלי. בזכות זה אנחנו עצרנו פה את כל הזה, אבל תראו את המעשים שלכם, לאיפה הגעתם. מה הם עונים לו רבותיי, שמעון ולוי? החזונה יעשה את אחותינו? מה זה פה? הפקרות. יעשו מה שהם רוצים ואנחנו נשתוק. נשמיד אותם. נחסל אותם. כן? וככה גם במקרה של יוסף. דנו אותו, איך אומרים? לחובה. דנו אותו למוות. ואומרים, מי ביצע מי זרק את יוסף לבור בפועל? כתוב שהם שמעון ולוי. חז"ל עושים שם חשבון שהיחידים שיכלו, ואמרו איש של אחיו. מי זה איש של אחיו? בוא נהרוג אותו, את יוסף. שכחתי את הפסוק, כן? אז הם אומרים שזה היו שמעון ולוי, חז"ל אומרים. למה? כי בני השפחות זה לא יכול להיות. לא היה להם שנאה כל כך ליוסף. וזה בטח לא ראובן ויהודה שרצו להציל אותם. אז מי הזוג שנשאר? זה שמעון ולוי. זאת אומרת, הם גם רצו, עיקרו שור. מי זה שור? בכור שורו הדר לו. כן? כמו שמברך אותו משה רבנו. את יוסף. זאת אומרת, מה אנחנו רואים מפה? אנשים שאומרים, אנחנו צריכים ללכת בכוחי ועוצם ידי. ויעקב אבינו מסתכל במבט שונה על המקרה. הוא בקומה אחרת מהם. הוא מבין, הוא אומר, תדעו לכם, פה יש עלילה. השם רקם, רבותיי. אני יודע, אני מסתכל ברוח הקודש, אני רואה דברים שאתם לא רואים. מי זאת דינה בת יעקב? יעקב הבין מה קרה פה. אומרים, לפי הסוד, דינה היא גלגול של אמתלי בת קרנבו. מי זאת אמתלי בת קרנבו? אמו של אברהם אבינו עליו השלום. אמו של אברהם אבינו ידוע שבתחילת דרכו ההורים שלו לא היו צדיקים. לא תרח שהיה מוכר עבודה זרה לכל העולם, ולא אמו. אמו הביאה אותו כשהייתה נידה, התעברה בו. ואברהם אבינו, למה הקדוש ברוך הוא מסובב ככה? כדי לבלבל את השטן. ברגע שאני הולך להוריד נשמה כזאת גבוהה לעולם, אני חייב להוריד אותה בדרך לא דרך, שלא ישימו לב, כי הנשמה הזאת של אברהם אבינו הולך להפוך את העולם, כן? אי אפשר להוליד אותו כדרך כל הארץ. לכן, מהנידה ודאי השטן לא יערער על הדבר הזה. ולכן הדבר מתגלגל שאברהם נולד בצורה כזאת. אז יש פה חטא, יש פה משהו שצריך לתקן אותו. הבין יעקב אבינו ברוח קודשו שדינה ברגע שנאנסה על ידי שכם בן חמור הוא משך את כל הטומאה שהייתה בה כביכול, שעברה לה בירושה.
מאמתלי בת קרנבו, ועכשיו יש את הקדושה וטהרה של כל השושלת, מה שנקרא. זאת אומרת, יש פה מעשה, יש פה דבר מתוכנן, זה לא דבר מקרי, זה מה שיעקב אבינו מסתכל. זה דבר אחד. דבר שני, יש לו נדר שהוא לא שילם אותו. הוא הבטיח לשם שכאשר הוא יחזור והוא ישמור עליו, בזמן שהוא בורח מעשיו, הוא אמור לחזור לארץ. שאני אחזור, אם שמרת עליי, אני יקים מזבח ויעלה לך עולות תודה. איפה זה? עוד לא קיימת את הנדר. יעקב אבינו עשה שם חשבון לא נכון. הוא אמר אולי עד שאני אגיע לביתי ממש, כן, אבל הקדוש ברוך הוא אמר ברגע שנפגשת עם עשיו והסכנה חלפה, היית צריך מיד לקיים את הנדר. אז לא קיימת נדר גם. עוד דבר, שום דבר לא קורה במקרה, כן? עוד דבר שהתגלגל עליו, אומרים חז"ל, כאשר הגיע יעקב אבינו עם כל הנשים והעבדים מול עשיו והילדים, מי הייתה חסרה שם? דינה. איפה הייתה דינה? הוא סגר אותה בתיבה. למה סגר אותה? שלא ישים עינו בה. עשיו. מי רוצה לתת לעשיו את הבת שלו, כן? אבל אומרים חז"ל, לא טוב עשה. יש ביקורת על יעקב אבינו. למה? שאישה כזאת צדקת היה לה כוח לתקן אותו, את עשיו. תארו לעצמכם מה זה, מה הדבר הזה. אומרים חז"ל היה בכוחה לתקן אותו, ויכול להיות שכל העולם היה בא לתיקונו. כמה סבל היה נחסך מאיתנו, מה יצא מעשיו, רבותיי. כל השואות, כל האינקוויזיציות, כל מה שעברנו עם ישראל, הפוגרומים האלה שבכל מקום, מה לא סבלנו, כל זה בגלל חסרון האמונה, רבותיי. ולכן יעקב אבינו ממרומי גילו, הוא בקומה אחרת, הוא מביט על המצב, כן? הוא אומר להם, זה לא הדרך שלנו, רבותיי, הדרך שלנו זה אמונה. השתדלות ודאי שצריך, בטח שצריך לעשות השתדלות, אבל לא כוחניות, לא אגרסיביות, כן? האדם אומר בעבודה, אל תדאג, הבוס עשה לי ככה, אני אטפל בו. חברתי להם, יש דבר כזה שנקרא שביתה איטלקית. מה זה שביתה איטלקית? אני עובד, אני בא לעבודה, הכל, בא בזמן, הכל, אבל אני בקצב שלי. מה שהוא מספיק בשעה, הוא עושה ב5 שעות. זה נקרא שביתה איטלקית. הוא כביכול עובד, אבל לא עובד. למה? הוא רוצה לטפל בבוס, שיתנקל אליו קצת, כן? כן, או ההפך, או שהוא איזה בוס לעובדים, הוא אומר אני אטפל בהם, הם לא רוצים לעשות מה שאני אומר להם. מהיום נגמר פה הפינוקים, אין פה קפה, עוגיות, מספיק. יותר מדי הגזימו, עלו לי על הראש, כן? אז הוא מתחיל איתם כל מיני דברים כאלה של כוחי ועוצם ידי. יהיו פה חיילים פה בעבודה הזאת, אני אראה להם מה זה. אומר לו יעקב אבינו, זה לא הדרך, אדוני, זה לא הדרך. אתה הולך ליפול, תדע לך, אתה הולך להפסיד את החיים שלך בדבר הזה. כמה בתים מתפרקים, רבותיי, כמה אנחנו רואים, עינינו הרואות בדור הזה, לצערנו. אתה שומע, אומרים הרבנים, 90% מהשאלות שמגיעים אליהם, הקשות, זה הכל על שלום בית. לא יאומן כי סופר. כמה הדבר הזה באוכרנו, האנשים, וכל זה אמרתי להם 99%, 90%, בסדר? בוא נדבר. זה הכל על האגו הזה, על האני, על הפרינציפים, על הדברים האלה. אני אחנך אותה, יתחנך אותו, כן? והולכים ראש בראש על כל דבר, אף אחד לא מוותר. וככה האדם הולך ומפסיד את החיים שלו. שימו לב איך אנשים מפסידים את החיים. הם הולכים, הוא ייקח עורך דין והיא תיקח, והוא יראה לה בסוף מה קורה. העורכי דין חוגגים, והם הזוג הזה מסכנים, וילדים באמצע סובלים, ואיזה צרות ואיזה איסורים. השם ירחם. וככה שנים, אם היו יודעים מה הם הולכים לעבור, היו חושבים 10 פעם. וכל זה מאיפה? מתחיל מאגו. היא אמרה מילה, הוא מחזיר מילה. הוא אמר, היא מחזירה לו. הוא עושה ברוגז עכשיו שבוע, אני לא מדבר איתה.
זה רבותיי, מאיפה זה מתחיל? זה לא, שלא מסתכלים בעין אמונית. זה מסתכלים בעין של שמעון ולוי. כוח, אגרסיביות, היא עשתה, אני אראה לה. אני אשנה אותה, לא יעזור לה בדין, כן? וככה בן אדם הולך ומפסיד את החיים שלו. לעומת זאת אנחנו רואים ביוסף. יוסף הצדיק, כן? איזה ברכות נותן לו יעקב אבינו, רבותיי. אתם חייבים לשמוע את הדבר הזה, זה ברכות. הוא נותן לו, את כולם הוא בירך, יעקב אבינו. גם את אלה שהוא כביכול נתן להם מוסר. גם ראובן וגם שמעון, גם להם יש ברכות. שלא אפיצם והחלקם, כן? איך הוא אומר להם? החלקם ביעקב ואפיצם בישראל. כן? לוי קיבל את הברכה, הוא לא יקבל נחלה, אלא השם הוא נחלתו. יהיה להם ערי לוויים, והם יצטרכו לעבור מבית לבית, כן? לבקש את המעשרות, לבקש את כל מה שמגיע להם, מתנות הכהונה, כן? ואז ככה אני מוריד להם את כל הכעס. כי מי ירצה לתת לך אם אתה בא אליו כעסן? אתה תבוא יפה, תעמוד בדלת, תדפוק, שלום. אני הכהן, אפשר את המעשרות, אפשר לקחת את החלה, אפשר לקחת את כל מה שמגיע, כן? הוא ידבר יפה, כי מי שלא ידבר יפה לא יתנו לו, נכון? החלקם, ומי זה? עוד משהו? החלקם ביעקב. הפרידם זה מזה, אומר רש"י, שלא יהיה לוי במניין השבטים. דבר אחר, אין לך עניים וסופרים ומלמדי תינוקות, אלא משמעון. שימו לב, משמעון יצאו, מה זה עניים וסופרים? ידוע שסופרי סתם, נגזר עליהם סוג של עניות. סוג של עניות נגזר עליהם. למה? כדי שלא יעשו מסחרה בדבר הזה. יהיה להם תמיד, יהיה לנו את הסופרים. ברגע שהוא יכתוב, הוא יתעשר מזה, הוא יפסיק לכתוב, נכון? ומלמדי תינוקות. מה זה מלמדי תינוקות? מורים, הוא אומר. מלמד תינוקות הוא חייב להיות נחמד, להתנהג יפה. למה? איזה הורה ירצה שילמד את זה אם הוא בן אדם קריזיונר ועצבני? אז יעקב אבינו מייעד אותם בדיוק לאיפה הם יהיו, וזה הברכה שלהם. הברכה שגורמת להם לעבוד על הכעס, לעבוד על הדברים איפה שהם חלשים בהם. לכן אנחנו רואים שגם בתוכחה יש ברכה גדולה. אבל כשהוא מגיע ליוסף, איזה ברכות. איזה ברכות. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי שור, והם מררו ורבו. כמה מררו את חייו, אנשי ריב, והסתמו בעלי חיצים. מה זה בעלי חיצים? היה להם לשון כמו חץ כלפיו. ותשב באיתן קשתו, התחזק והתגבר עליהם כמו הקשת. כן. ויפוזו זרעי ידיו, זכה שידיו קושטו בזהב ופז, שעלה לגדולה. מידי אוויר יעקב זכה לכך מהשם, משם רואה אבן ישראל. זכה לפרנס את אביו ומשפחתו. ואז הוא ממשיך, מאל אביך ויעזרך ואת שדי. היית עם השם ולכן, ויברכך ברכות שמיים מעל, ברכות תאום רובצת תחת, ברכות שדיים ורחם, ברכות אביך גברו על ברכות אורי, עד תאוות גבעות עולם. אני ממליץ לכל אחד להגיד את הפסוקי ברכה. זה נותן שפע לכל השבוע. תהיה אלא לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. התרגום של כל הדבר הזה, שהוא אומר לו ליוסף, תדעו לך, כן משוך על פניך ונטוי על כל עין שרואה אותך. העין הרע לא יכולה לשלוט בך. אתה בן שראוי לפרוד ולרבות, ולא תשלוט בך עין הרע. למה לא תשלוט בך עין הרע? משום שהעיניים שלך אתה לא הסתכלת על בנות מצרים. מה הם לא עשו שתסתכל עליהם? בנות צעדו עלי שור, היו עומדות על החומה, זורקות עליו פרחים, זורקות כסף, זורקות מה לא זרקו עליו, רק תרים את העיניים, תסתכל עלינו. הציקו לך הרבה אנשים וחיפשו את רעתך. מי אלה? האחים שלך, החרטומים, אשת פוטיפר, מי לא? אולם אתה התחזקת והתגברת כקשת,
ועל ידיך שמו תכשיטים, בזכות שהיית עם השם, עמדת בניסיון, הלכת באמונה. כמו שחינך אותך אביך, הוא אומר לו, אתה הגעת הכי קרוב אליי, יעקב אבינו, באמונה. אז הוא אומר לו, יהי רצון שהשם יברך אותך בשפע מהשמיים, מהארץ, שפע חלב להנקה, ריבוי ילדים. הברכות שקיבלתי מהשם הן גדולות יותר מהברכות שקיבלו הוריי, כי הן ללא מצרים וגבולות. הוא אומר לו, הברכות שאני קיבלתי, יעקב, הן יותר מהברכות של ההורים שלי, של אברהם ויצחק. למה? כי אין להם גבולות לברכות האלה. והברכות האלה ינוחו על ראשך, יוסף, שהיית מנוזר ומרוחק מאחיך כל כך הרבה זמן. איזה דברים נפלאים, זוכה. תראו מה ההבדל בין אדם שהולך באמונה, איך החיים שלו מתברכים, איך השלום בית שלו מתברך, איך העבודה שלו מתברכת. כל מקום אוהבים אותו, כל מקום רוצים לשמוע אותו, כן? למה? הוא הולך עם אמונה, הוא הולך עם השם. אני בירכתי כבר, מחילה. כמה הדבר הזה חשוב. אומר הרב אמרמי, מביא, תראו את שרה. שרה אימנו. מה קרה לה לשרה אימנו? נפלה באמונה. כתוב, ותענה השרי ותברח מפניה. עינתה את הגר, ומה היא עשתה לה? הרביצה לה, אומר הרב, מה הרביצה לה? עם ברזלים? או מכות? לא. סך הכל עשתה לה סוג של ביזיון. אמרה לה, תוליכי את החפצים שלי לבית המרחץ. זה העינוי כביכול שעשתה לה. כותב הרמב"ן, שימו לב, הרמב"ן שם בפרשה, שאם לא הוא, אף אחד לא יכול לכתוב משפט כזה. חטאה אימנו שרה בעינוי הזה, וגם אברהם, בהניחו לעשות כן. ושמע השם אל עוניה, ונתן לה בן פרא אדם שיענה זרע אברהם ושרה בכל מיני עינוי. שימו לב מה קורה פה. מה זה טעות של האימהות הקדושות או האבות הקדושים. כל משפט, כל מילה שלהם זה יכול להיות פצצת אטום. אומר הרב שבגלל ששרה נפלה באמונה עם אגר, השם נתן לאגר בן. מי זה הבן הזה? ישמעאל. שיענה את זרע אברהם ושרה עד סוף כל הדורות. אתם יודעים מה זה? כל מיני עינויים. עכשיו, כל זה קרה למה? היא הייתה מזלזלת בה, אגר. אמרה לה, הנה, זאת היא לא תוכה כברה. כל השנים האלה שעם אברהם לא הצליחה להתעבר. אני ביאה ראשונה באתי, והנה, סימן שהיא לא כזאת צדקת משהו. כן? ותקל גבירתה בעיניה. 90 שנה לא ילדה, מה זה? אז הוא אומרת לה, שרי גבירתי לא צדיקה, נראית צדקת והיא לא צדקת. תראו מה זה נפילה. ואז התחילה לבזות אותה. אמרה לאברהם אבינו, חמאסי עליך, תראה איך היא מתנהגת. אמר לה, אין בעיה, תקחי, תעשי לה מה את רוצה, היא בידיים שלך. אומר הרב, תראו מה זה נפילה, איזה עוון זה. כל ההריגות, כל הטבח שהם עושים לנו. פיגועים, סכינים, מחבלים מתאבדים, אוטובוסים מתפוצצים. כל זה למה? טעות אחת של אימנו. טעות באמונה, שנפלה באמונה. אדם שרודף את המנהל שלו, את הגבאי, שלא נתן לו את העולם. איזה איסורים יבואו עליו, אומר הרב. הוא אומר כמה צריך להיזהר מהדברים. זה לא מכות רגילות. זה לא פנצ'ר או הלך המצבר. זה משהו חס ושלום. תראו את הרמב"ם מה כותב באיגרת תימן. ידוע לכם אחינו שהקדוש ברוך הוא הפילנו במאמורות בתוך אומה זו ישמעאל. הרמב"ם לפני 800 שנה כותב את זה. שדעתם חזקה עלינו והם רוצים להרוס אותנו ולהרע לנו, ולא תעמוד על עם ישראל אומה עוינת יותר ממנה. תראו רוח הקודש, רואה הרמב"ם. אומר השם יצר לנו כזאת אומה שלא יהיה אומה יותר שונאת ממנה. לא הנוצרים, לא מסעי הצלב, לא השואות. לא יהיה אף אחד בעולם שיהיה רע אלינו. ועל כך אומר דוד המלך, אוי לי, כי גרתי משך, שכנתי עם אוהלי קדר. מי זה אוהלי קדר? זה הישמעאלים. אוי לי, אומר דוד המלך. מי זה בני ישמעאל? איך הוא עתיד לענות אותנו? מה בסך הכל עשתה שרה, רבותיי? מה היא עשתה? החזירה לה סך הכל רעה על מה שהיא עשתה לרעה.
זה שאדם עושה פרינציפים לאשתו. הוא אומר שאתה עושה פרינציפים, הנה זה לא אני כותב, זה הרב אברמי כותב, זה מה שאמרתי לכם. הוא אומר שיכין את עצמו לקבל מכות נוראיות שלא תרופות ולא תורה ולא תפילה יעזרו לו. הוא לא עונה לאשתו, היא מתקשרת, הוא חוסם אותה בטלפון, כן? הוא אומר לעצמו ככה עשתה לי, צעקה עליי. עכשיו אני לא עונה לה ברוגז. אוי ואבוי, איזו נפילה באמונה. אומר האדמו"ר מקורמרנה, מי שנפל באמונה, ידוע שהקדוש ברוך הוא סילק חסדו ממנו, שנאמר זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. נפלת באמונה, אין חסד. אין חסד. כן? אתה בלי חסדים. עכשיו, אם בן אדם בלי חסדים, מה זה אומר? אומר הרב שאתה חי כרגע על דינים. ומי יכול לעמוד בדין של השם, כן? הוא אומר, זאת אומרת, כל מה שעכשיו תעשה, כלום לא הולך. תבוא לקשור את השרוך של הילד, יקרה השרוך. אתה לא תצליח בכלום. תצא באוטו הרוורס, תדפוק את האוטו בחנייה. תיסע פתאום, תתקע אחרי מסעית זבל. אתה נתקע אחריה, היא לא נוסעת. שום דבר לא ילך לך. למה אומר הרב, אסור ליפול באמונה. אתה יכול ליפול בהכל, אבל לא באמונה. זה בעצם מה שיעקב אבינו מנסה להסביר לבנים שלו. כל הדרך שלכם, נכון אתם צודקים, נכון אתה מקנה לאמא שלך, את הכבוד שלה. ואתם מבינים, נכון, שלא יכול להיות שיעשו ממנו את הדבר הזה, כן? את הקדושה של הדבר הזה, יחללו את הקדושה של דינה, כן? אבל אתם צריכים להבין, יש דרך, יש דרך. כן? אחרי זה, אם לא נולד אחד כמו ישמעאל, פרא אדם. מה זה פרא אדם? אומר הגאון מווילנה. היה צריך לכתוב אדם פרא. קודם כל, את העצם, אחרי זה את התואר, נכון? עץ יפה, עץ גבוה, נכון? כמו שאומרים, פרח יפה, פרח אדום. למה פה התורה כותבת פרא אדם? עונה הרב שהפרא זה העצם, זה המהות שלו. הוא רק מנסה להיות כמו אדם, אבל בשורש שלו הוא פרא, לא יעזור לו. ולמה הגיעה לעולם מפלצת כזאת ששמה ישמעאל? כי הייתה נפילה באמונה. תבינו איפה זה מגיע הדבר הזה. לא קיבלת שהמנהל לא הביא לך משכורת בזמן, אמרת אני אלשין עליו, אני אלך להסתדרות. לא קיבלת באמונה. איזה איסורים נוראים אתה מביא עליך. כן? תראו מה זה הדבר הזה, רבותיי. זה לא צחוק הדבר הזה, ליפול באמונה. ולכן, כל איש ישראל יש עליו חיוב גדול. כן? זה הבעל שם טוב אומר. הבעל שם טוב אומר שכל אריכות הגלות, בגלל שלא מכוונים בברכת אהבת עולם. אהבת עולם אהבתנו אדוני אלוהינו. אנחנו אומרים בברכות קריאת שמע. כל הגלויות והאסונות שבאים כי אנחנו לא מאמינים שהשם יתברך אוהב אותנו. מה זה אהבת עולם? שאתה אומר אהבת עולם אהבתנו. תזכור שאתה מכוון שכל המעשים, כל הדברים שקורים לך, כל זה מאהבת השם אליך. תכוון את זה. כל מה שקורה לך, כן? הכל לטובתנו. ועל זה צריך לבכות, אומר הבעל שם טוב. כי בזה תלוי כל יהדותנו, ועיקר הבקשות שלנו יהיה רק על האמונה. להאמין שהכל זה תכנונים של השם, אין פה מקרה. אין פה מקרה, כמו שראינו עם דינה, זה לא מקרה. יעקב אבינו רואה את הסדר, את התכנון. זאת אומרת שאתה רואה איזה פתאום איזה מוכר רמאי שעקץ אותי, מכר לי איזה מכונת כביסה שלא עובדת, והוא לא רוצה לתקן, ואין אחריות, כן? אז מה המבחן הראשון של האמונה? אומר הרב שאין לך פירוד על אף בן אדם. אין לך טענה בלב על אף בן אדם, לא משנה מי הוא. שלמות מידת האמונה שאין לך הקפדות על שום נברא. וכותב האדמו"ר מסוכותשוב, כל פירוד הלבבות נצמח כאשר אדם רואה וחושב בחברו לשטן עלי דרכו. הוא מצר במחשבתו שללא חברו היה יותר גדול במעלה. מה הוא אומר לעצמו? האדם הזה הוא מפריע לי בקידום, בפרנסה. אם לא היה הוא, אני הייתי מתקדם. זה הוא שעוצר אותי. הוא הולך, הוא איך אומרים, מתחנף לבוס,
ובגללו לא מתקדמים אותי. אבל זה דמיון, אומר אדמו"ר מחוסוחוטשוב, אין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה. יש מישהו שיכול לעצור אותך אם השם לא רוצה. יש מישהו שיכול לפגוע בך, באיזה שערה שלך. כן, אם הוא לא היה עושה את זה, מישהו אחר היה עושה. הרבה שלוחים למקום. כן, זאת אומרת, אנחנו צריכים כל הזמן לשנן את הדבר הזה. לקבל באהבה, בשמחה. לא לכעוס. כן? אם לא הוא, זה היה מישהו אחר. זאת אומרת, כל הזמן לראות את אהבת השם עלינו. זה מה שיעקב אבינו מבקש. ואנחנו רואים בסוף הפרשה, כאשר הם קוברים את יעקב אבינו וחוזרים, כן? מה אומרים לו שמה? הם פוחדים, השבטים פוחדים, שמה? הנה עכשיו יוסף פה, הוא השליט, אבא הלך לעולמו, זהו, מפה עכשיו הוא הולך לטפל בנו, להחזיר לנו על כל מה שעשינו לו, כן? כן, בואו נראה פה את הדבר. ושולחים לו שליחים, כה תאמרו ליוסף, אנא, שא נא פשע אחיך וחטאתם, כי רעה גמלוך, ואתה שא נא לפשע עבדי אלוהי אביך. יוסף שומע את הדברים האלה, הוא לא מאמין. ויבך יוסף בדברם אליו. לא האמין שהם חושבים עליו את הדברים האלה, הוא אומר. תגידו, 22 שנה עוד לא למדתם? עוד לא למדתם אמונה 22 שנה? אני כבר מזמן מחלתי לכם על כל מה שהיה. אתם עוד חיים בעבר. מתי תתקדמו? מתי תעלו קומה באמונה? אומר להם, אל תיראו, כי התחת אלוהים אני, לא הבנתם? כל החיים שלי אני חי באמונה. אני מבין שאלוקים פה מעליי. אני יכול להעניש, אני יכול לשחק את אלוהים? למה? ואתם חשבתם עליי רעה. אתם חשבתם מה שחשבתם. אלוהים חשבה לטובה. למען עסוק היום הזה לאחרית עם רב. אתם עוד לא הבנתם את התמונה ואת הסרט. בגלל זה אתם עוד ממשיכים במחשבות שלכם. אבל אם הייתם חיים אמונה כמוני, הוא אומר להם. לא שהוא מתגאה בעצמו, כן? אבל הוא מסביר להם. איך אתם בכלל מסוגלים להגיע למחשבה כזאת? האדם שמגיע למחשבה זה האדם שלא חי באמונה. הוא לא מבין שהקדוש ברוך הוא מגלגל פה את כל הדברים האלה. אני יכול להרע לכם בלי שהשם ירצה? ודאי שלא, שערה אחת לא תיפול ממכם. אבל אני הבנתי את זה כבר מזמן. לכן הוא לא מאמין שהם חושבים עליו את הדבר הזה. הוא אומר להם, ודאי שאני לא אעשה לכם כלום. למה? התחת אלוקים אני. וזה היה כל המהות של יוסף הצדיק. לכן הוא זכה לכל הברכות האדירות האלה. איך בן אדם זוכה לברכות הגדולות האלה של יעקב אבינו? בלי מצרים, בלי גבול. אנחנו רוצים כמובן כולנו לזכות בברכות האלו של יעקב אבינו, כמו שיוסף זכה. את כל הדברים הנפלאים האלה. וזה יבוא רק על דבר אחד. הכל יפול ויפול. יקום ויפול על הדבר הזה של אמונה. רק זה, לראות בכל מעשה שכל מה שהשם עושה, הכל הוא עושה לטובה. ואין פה אף נברא, ואין פה אף אחד שבא להציק לי. ואין פה בוס, ואין פה אישה, ואין פה אח או אחות. יש פה רק את השם יתברך בכל דבר. ואם אדם ילמד כל יום את האמונה הזאת, כל יום אדם חייב לעשות לו סדר לימוד של אמונה. הרב אמרמי מדבר על זה המון, ברוך השם. קודם כל לשמוע שיעורים כל יום באמונה, לעשות לו איזה סדר מסוים. או חובת הלבבות, לא חסר ספרים, כן? ברוך השם. יש לנו היום, הרב שלום ארוש הוציא ספרים נפלאים בגן האמונה, בגן החוכמה, יש כמה ספרים יפים שהוא הוציא. שרק באמונה מדברים, כן? ויש עוד כהנה וכהנה, ברוך השם, לא חסר. כי יד השם הטובה עליו. היום ברוך השם בדור של שפע אנחנו נמצאים. אבל אדם יראה לנכון לקבוע לעצמו כל יום אפילו 5 דקות. 5 דקות של אמונה. ללמוד. למה? ככה יתברך, ככה יזכה בכל הברכות של השם. למה? זה ההבדל בין בן אדם שמאבד את הכל, כמו חס ושלום ראובן, יכול לאבד את כל החיים שלו. איזה מעלות הוא איבד? אתם יודעים מה זה לאבד כהונה גדולה?
לאבד את כל המלכות. מי יכול לשער את ההפסד? זה הפסד. זה פצצת אטום, מה שנחת על המסכן הזה. על מה? על מעשה אחד שהוא גם מתכוון לטובה. זה לא על האגו שלו, הוא נלחם על הכבוד של אמא שלו. לכאורה הוא עשה מעשה לכבוד אמא. לא משנה, לא הלכת באמונה, אומר לו יעקב אבינו. היה לך נפילת אמונה, הפסדת את הכל. ולכן שמה צריך להיות כובד המשקל שלנו, רבותיי. שמה צריך להשקיע את עצמנו. אז יהי רצון בעזרת השם. זה הקבלה שנקבל לעצמנו לשבוע הזה, להתחזק באמונה. לראות כל הזמן את חסדי השם עלינו. כל הזמן לא ליפול באמונה. כל הזמן לעבוד על... אמונה זה שריר. אומר בעל התניא מלשון אימון. כל הזמן זה שריר שאתה מאמן אותו. כן? זה מתחיל בדברים קטנים. מההוא בפקק שחסם אותך, וההוא שצעק לך מהחלון, והשכן שזרק לך איזה משהו לגינה. וכל מיני דברים קטנים כאלה. הערות ששלחו לך. מהדברים הכי קטנים. וזה עובר לדברים הכי גדולים. בשלום בית, בעבודה, בכל מקום. יהי רצון רבותיי שנתחזק באמונה. ושיהיה לכולם שבוע טוב. הירשמו לערוץ, שתפו. ושיהיה לכם שבוע נפלא. בשורות טובות. כל הברכות והישועות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.